יותר מיממה לאחר תקיפת סוללת הנ"מ הסורית, ראש הממשלה בנימין נתניהו נפגש היום עם שר ההגנה הרוסי, ומבהיר לו שלא יאפשר לאיראן להתבסס בסוריה. ולא בפעם הראשונה, שוב נתניהו מציף שם את הקווים האדומים של ישראל בכל מה שקשור גם להתבססות האיראנית בסוריה וגם לחופש הפעולה הישראלי. בשטח הזה, שטח ההפקר שנקרא סוריה, אם זה משלוחי נשק לחיזבאללה, אם זה נשק שובר שוויון שנמצא שם ולישראל יש אינטרס להשמיד אותו, ישראל תמשיך לפעול שם, כמובן בשיתוף פעולה עד כמה שניתן הדוק עם הרוסים, זה קורה, זה קרה, העתיד גם לקרות, שר ההגנה הרוסי, לפי מה שאני מבין, מקשיב, מבין את האינטרס הישראלי בסיפור הזה, שיחה סך הכל מוצלחת בין הצדדים, גם ליברמן נפגש עם שר ההגנה הרוסי והביע בשפתו את הרצון הישראלי לשמור על הגבול הזה שקט, אבל גם בטוח. כן, כתבנו הצבאי נועם אמיר, ישראל קובעת אזור ביטחון חדש בגבול עם סוריה. נכון, ישראל קובעת אזור ביטחון חדש עם גבול עם סוריה, בעצם ישראל מסרטטת מחדש את הגבול עם סוריה, מה שלא עשינו ב-43 השנים האחרונות, מאז מלחמת יום הכיפורים. המטרה של הסרטוט הזה באה לתת פתרון לשני דברים. האחד, התבוססות איראנית בגבול הסורי, והדבר השני והחשוב לא פחות, זאת העובדה שאסד לא נמצא בגבול הסורי. אסד אומנם מחזיר לעצמו לאט לאט את מדינת סוריה, בחסות הרוסים, בחסות איראן, ובסיוע רב מאוד של חיזבאללה, אבל הגבול הזה נשאר פעור וחתוח. אתה מתכוון לרצועת ביטחון, לא רק לגבול, אתה מדבר על רצועת ביטחון שישראל תוכל לפעול בה באופן חופשי ומלא, בלי שירו עליה טילים, בלי שצריך לתת דין וחשבון לא לרוסים ולא לאף אחד בעולם. וזה מביא את הפתרון הביטחוני המאוד פשוט, שבו ישראל תוכל לשלוט במידה ואכן מתבסס מול האיום. בהחלט.